זה גם עדיין נמוך, אבל זה יותר טוב. החגים כבר מאחורינו, החורף אוטוטו מגיע, והפחד הכי גדול של ההורים בימים טרופים אלה הוא שהילדים שלהם יחלו בשפעת. השמועה שנגיף שפעת העופות הקטלני כבר עושה את דרכו לאזורנו, לבעלה הרגילה. אם היא תגיע, תשמע, זה לא פרה משוגעת, זה יותר מסוכן. זה 100% בבית יש בזה. אנחנו מרגישים היסטריה רצינית פה במרפאה, ואנחנו עובדים נון-סטופ, מוצאים כל היום הפניות, בתקווה שזה באמת יעזור לאנשים. זאת אומרת, בהשוואה נניח לשנה שעברה, לחורף הקודם, השנה יש יותר פניות? אם אני לא טועה, אפילו כפול בשקט. התחלנו לפחד עכשיו יותר, אחרי מה ששמענו שהמזכירה אמרה, או... אז מה, מתחסנים? כן. זה לא הנושא היחיד שמכניסים להיסטריה. בסדר, אנחנו לא משואב להיכנס קצת להיסטריה, זה נותן לנו קצת טעם לחיים כנראה. אבל ליתר ביטחון בכל זאת חיסן? כן, הילד, אתה יודע. הילדים תמיד חושבים. יש סיבה לבעלה עכשיו שאוחזת כאן את המדינה, שפעת, כולם בהיסטריה, נגמרים חיסונים? טוב, ממש אין שום סיבה להיסטריה, לא לבעלה ולא חיסונים יש מספיק, יש לכולם יהיה חיסונים, גם אם החיסונים יקבלו במהלך חודש נובמבר, יהיה מספיק, ואין שום סיבה לבעלה. אז יש מי שנמצאים בהיסטריה, אבל בישראל כמו בישראל. יש גם כאלה שמעדיפים לא לראות ולא לשמוע, בתקווה שהרעה תחלוף בלי לפגוע בהם. אני? כן. לא מתרגשת כל כך. לוקחת את זה עם הזרם, אני זורמת עם זה. אם באה שפעת, מטפלים, אם לא, אני לא מתכוונת לחסן או להתרגש משפעת העופות. עד עכשיו לא חסרתי, אבל אם הרופאת ילדים שלה תמליץ, אני כן אחסן אותה השנה. נו, רצאתם חיסון שפעת? מה? כן. אשתי שאלה מה הרופא ממליץ, אז הרופא ממליץ, אז היא אומרת שכן. אם הרופא ממליץ, היא הולכת ממליץ. היא מקשיבה לרופא. אין מה לחשוש מלתת את החיסון. גם אם יהיו אי פה שם ילדים שיקבלו את המחלה בצורה קלה, זה עדיין שווה לעשות את החיסון, משום שנמנעים על ידי כך סיבוכים שיכולים להיות מהשפעת עצמה, שסיבוכים יותר קשים שיודעים שישנם. זאת אומרת, אין שום פחד לעשות את החיסון, והסיכוי שיכלו הוא קלוש לעומת הסיכוי לקבל איזשהו סיבוך משפעת. ועכשיו אנחנו לשאלת השאלות. האם אתה באופן אישי מחסן את עצמך נגד השפעת השנה? אני כבר לפחות 12 שנה רצוף מחסן את עצמי כל שנה לשפעת, ויעידו החולים שלא נעדרתי מהעבודה במשך השנים האלה עקב שפעת. תודה. זה אומר הכל.